ווק אאוט, ווק אאוט, אתה היה בחוץ מול, ווק אאוט. זה ווק אאוט, ווק אאוט. זה ווק אאוט, זה ווק אאוט, זה ווק איזה תאורה, מרגיש לבן, אני מרגיש בגן עדן, מה נשמע חברים? מקווה שעשיתם את השיעורי בית שלכם, מקווה שהתקלחתם, שאכלתם איזה משהו טוב, ואם לא אכלתם איזה משהו טוב, אל תאכלו בטח רובכם שמנים. אני בסך הכל רציתי לאכול מהחטפים. אוכל ומשחק פורטנייט. היה לי ציצים עבור פורטנייט. תגיד איך הקוד בחנות? דד. דד? דד הקוד שלי. דד זה כאילו קוד מת. זה אבא, זה אבא עם אימא שלו. זה דידי. דידי. אז חברים, יש מישהו שעדיין לא תומך בדדקשן. לי אין קוד, אני פחות בעסקי הפורטנייט לאחרונה. אם בא לכם לתמוך בדדקשן, אתם מוזמנים, אם אתם ככה אוהבים אותי. סתם, אתם יודעים, אם בא לכם. אם אתם רוצים. תגיד להם, כל מי שאוהב אותך, שישים את הקוד שלי. אבל לא, זה יהודי מדי, לא? הייתם מכניס את זה כאילו, הייתם מכניס שעכשיו הייתי אומר לך את זה, ואז אתה אומר את זה בהומור, ואז נכנס להם לראש, לא משנה, חפתי שם. אז חברים, אם אתם אוהבים פורטנייט ומחבבים אותי, שימו את הקוד של דדקשן בחנות, דידי. תודה פרייר, יאללה, בואו נמשיך לזה. קיצר, מה באתי להגיד? אז אם אתם עוקבים אחרי הלייבים שלי, אתם ראיתם איזה דברים מזעזעים יצא לי. כל ה-SBC לא הביא לי ווקאוט אחד. מזל של שחור, הוצאתי קרוב ל-2,000 שקל כבר על המשחק ושום דבר פשוט לא יצא. אמרתי אולי נביא את היהודי הכי גדול בקהילה, ואתם יודעים, אלוהים אוהב את היהודים, אז אולי הוא יעזור, אולי לדעת שנביא לי את המזל. בכל אופן, שנייה לפני שאנחנו מתחילים את הסרטון, אני רק רוצה לציין לטובה ולקדם את סמייל קליניק. מי שלא יודע, סמייל קליניק זאת מרפאה בעצם של שיניים. במה שהם ממש מתמחים זה לעשות הלבנות שיניים וכל מיני טיפולי שיניים מיוחדים, גם לאנשים שיש להם ממש שיניים בקנטים. אז הם עוזרים להם, עשיתי איתם שיתוף פעולה והם עזרו לי לעשות שיניים לבנות. מי שלא יודע, הם גם עושים מלא הגרלות על הלבנות שיניים ודברים כאלה, אז שווה ללכת ולעקוב אחריהם. בא לכם, תכתבו להם ככה בתמונות שבאתם ממני, זה גם יהיה סבבה. הלינק בתיאור לאינסטגרם שלהם ולפרטים יהיה בתיאור, ובלי לחנוק יותר מדי. אני אומר, עוד זה אחרי האוכל, אז אתם יודעים. טוב. יש 24,000 פיפה פוינטס בינתיים. כמו שאתם רואים, יש 24,000 פיפה פוינטס, 1,300,000 קוינט, ויש לי מלא שחקנים שעוד נשאר לי למכור, אבל אין לי כוח. יצא ה-Team of the Week, אני אראה לכם עכשיו את Team of the Week החדשים. יש את דבריינה, שעולה 800 ומשהו אלף. את קוטיניו אין לי מושג, אני אשים לכם זה בסרטון כמה הוא עולה. הוא נראה לי גם עולה ארגז. אני יודע שאלכסנדר ארנולד עולה בסביבות ה... נראה לי 180 אלף, אם אני לא טועה. הוא עולה גם, אבל הרבה. יש פה גם את יאגו סילבה, לא יודע אם אבל הוא יהיה כזה טוב, הוא עם איזה 63 פייס. בכל אופן, אם יצא לנו איזה שחקן פה ששווה הרבה, אני אשמח. איך קוראים מהבטים עובדי ריק? אני חושב משחק טוב במציאות. בשבוע הספציפי. טוב, חבילה ראשונה שאלוהים יהיה איתנו. בעזרת השם. יש לי הדלתות מזעזעות, אז זכו לו. חבילה שנייה. אני מת שיצא אייקון, אני מת שפעם אחת יהיה לי מזל, אף פעם אין לי מזל ב... ווקאוט, ווקאוט, אתה היה בחוץ מול, ווקאוט!
אנגלי. אתה יודע את אנגלי. לא, אתה לא קודם. אה, אני שם לרענו, יש אחי! יש אחי, אתה כמה עולה! יוב! בין 40 נראה לי, בוא נדאוג בין כמה. תכתבו בתגובות כמה זה הייתם מתוחים שגיל של בופון. אני אנחש שהוא בין 41 עכשיו. אם הוא בין 41, זאת אומרת שהוא נולד בשנת... בין, או אמרתי, כן, לא, בין 41, צדקתי. איזה גאון, אני חושב. שהוא בין 41, נראה לי שהוא אחד השוערים הכי סקנים. אני חושב שאם אנחנו תמיד זה אומר מייקון, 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 אז יכול להיות שייצא בסוף. יאללה, הנה, אתה יודע? דיברנו על זה. אנחנו עושים עין הרע לעצמנו. ג'ושוע קינג למשל, מי זה ג'ושוע קינג? עולה לך איזה 5.5 אלף. דיינתי אותך, איך אתה אומר? שרמוטות. הציצים קיבל, תראה איזה הציץ. היה לי אורוגוואי איזה חלוץ אחד משהו מטורף ב-2012. לא יודע למה, אתה ראית שובר שורות? היה איזה אחד מטורף ושובר שורות, קוראים לו טוקו, אחי, הוא דומה לו רצח. טוקו סלמנקה, היה פסיכופת. אני לא ראיתי. הוא דומה לו. באי מעלים לך קטע מלייב, אחי, לא חותכים אותו אפילו. ארגזי קטיעות, אחי. רגע, לא חמצו לי מה, לא חמצו לי מה. ספרדי. עכשיו לא יודע אם זה ווקר, עשו את זה. זה יבנה מונגן, זה קבל אית, אחי, לא יש. רואי, זה בזום. אלפן לא נורא. 20 פייס. אני אגוד להגיד, יש. בוא נראה מי אוהב, בוא נראה מי אוהב. יש, רק תראה לי און. אתה יודע, אי, אי. אני אגיד מזל, אין, אני חייב מזל. אין מזל, זה לא, זה לא גיוני מה שהולך פה. מה אני אעשה, אחי? מכניס הרכבים של כסף. הנה, זה איתי. זה איתי. זה לא, זה בוא. זה לא, אי. אם עכשיו היה בפריס סן ז'רמן הייתי מתפגע. זה לא טוב, זה היה, לא יודע מה זה.
משהו טוב, רונן. מה זה? מוזנח. חולה נפש. הוא נשבע שהוא נראה אורך חתולים, נדבר את זה. נכון, כן. זה משהו חייבים של הסרטון, בבקשה אלוהים. הנה, פליטי, זה היה ממש... זה בוא, זה בוא. נראה לי משווה משהו כאילו. וואלה, שווה די הרבה, שיש להם כושפונה. איפה כבר? לא, בואו תרגיעו. רופ, אלוהים! שיצא לנו את האמת, אני לא מבסוט, אבל אני גם לא עצוב. יצא לנו כמה שחקנים טובים, יצא לנו את אלכסנדר ארנולד, טים אוף דה וויק, פביניו שעולה סביבות ה-90,000, כמה שחקנים של 50,000 ו-40,000, אבל עדיין לא יצא לנו מישהו באמת יקר, אני מת כבר שיצא את רונלדו, אמבפה, איזה אייקון, אף פעם לא יצא לי, גם לא בפיפה 19, זה כאילו אני מקולל, אני באמת יכול להיות שהמשתמש הזה בסוני מקולל, אבל אולי יצא באחד הלייבים בקרוב, אז תודה שצפיתם. אם אתם רוצים עוד סרטונים של פתיחת חבילות, שיהיה איזשהו איבנט ויצא חבילות, אם נגיע ל-12,000 לייקים, אני בכוונה מביא לכם יד גדול, כי לא בא לי כבר לשרוף כסף, אז תהיה עוד פתיחה, ומה עוד, קודד בחנות, לייק וסאב, למטה יש את הלינק של סמייל קליניק, אני אוהב אתכם, שערו ציונים, אל תעשו סמים, ונתראה בסרטון הבא.
פתאום חצי מדינה בגניבה כותב שירים עם פושים וואלה כל שורה בצבע בן בנה בן בבן בנה בן בנה בן בבן בנה בן בנה בן בבן בנה בן הבודדים שעוד עושים את זה נכון גבר